האחרונות גברים התחילו להתעסק עם עצמם טיפה יותר, וכל העניין הגברי הזה שהוא יכול לטפל בעצמו פתאום, ויש מקום שמיוחד בשבילו פתאום. גילוח כמו של פעם, ממש עם קצב חם, עם מגבות, אם זה תספולת שיותר נחמדה מספר שכונתי, ואם זה סידור זקן שהוא בעצם תינוק, ואם זה גילוח בתר עם מגבות חמות, מגבות קלות והכל, אז זה מה שהתחלנו לעשות, פשוט לקחת את הגבר ולשים אותו במרכז התמונה ולגרום לו באמת להרגיש כמו שהוא צריך להרגיש שהוא מיוחד ומגיע לו גם את תשומת לב הזה. פינוק, אני מגיע, יושב שם, סדרים הכל, מיישרים את כל הקווים, דואגים לזה שאני לא נראה כמו איש נערות פעם בחודש. אני מאוד נהנה ממה שאני עובר פה, ובתקופה של הקורונה זה היה חסר לי, חייב להגיד. הבאנו את זה לארץ לפני 6-7 שנים, התחלנו לעבוד, וכשפתחנו את החנות הראשונה, אז כל העניין היה בעצם לעשות איזשהו משהו שהוא גם תרבותי בתוך העיר, בתוך העיר התחתית שהיא מתפתחת מאוד. זה מה שאנחנו עושים. יום פינוק. וכמובן שכל הכל חשובים בירה.